את רוקדת כמו ליידי. אני מרגיש שאת מתגנבת עליי דודה, רוצה לקפוץ איתי לסיבוב על הסקודה. אולי תבואי אליי נתאמן בג'ודו, אני אהפוך אותך, את תסתכלי עליי. נותן לה על הרצפה, תן לה הפוכה, תן לה כן היא רוצה, תן לה וואו, תן לה על הרצפה, תן לה הפוכה, תן לה כן היא רוצה, תן לה וואו. בפוקוס כסף על המוח, הנה אני בחונה בחניה וכל המקום כמו בית סוהר, נכנס למועדון כמו $1,000,000. אני מרגיש סבבה, כולם רוקדים עם אבא, מסמס אלייך בואי פה לכאן, על הדרך הכל מזומן. אני מרגיש שאת מתגנבת עליי דודה, רוצה לקפוץ איתי לסיבוב על